מזנון בשולחן דגם אטלס, יפהפה. אני רוצה שתראו כמה זה מיוחד מבחינת הטקסטורה. הטקסטורה כאן שונה, מיוחדת, לא רואים אותה בכל מזנון. יש לכם גם שני שולחנות כחלק מהעסקה. שני שולחנות יפהפיים, עגולים, כאשר המזנון יש לו פתיחת מגנט, זוכרים? בהכל אנחנו עובדים עם מגנט, רק שהפעם יש לכם כאן מגירות. תראו איזה יופי. אפשר להזמין בצבע לבן, אפשר להזמין בעץ, בצבע אפור ובצבע שחור.